ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו עושים שיעור מיוחד, שיעור שמעולם לא עשינו כאן בלייב, בשידור חי, שיעור שכל כולו סיפורים, כל כולו סיפורים, סיפורי צדיקים, אבל אני קורא לזה סיפורים יהודיים. סיפורים יהודיים זה לאו דווקא על אנשים שהם צדיקים או גדולים, אלא זה סיפורים על יהודים, על המידות היהודיות, שרק על היהודים אפשר לבוא ולספר את הדברים המיוחדים. הסיפורים הללו נאספו אצלי במשך השנים, במשך הזמנים, וברוך השם הגיעו לידי קובץ מכובד שבקרוב אנחנו נוציא אותו. אבל לפני שאני רוצה להתחיל, בואו נעשה כמה שיותר שיתופים, כדי שכמה שיותר אנשים ישמעו את הסיפורים המיוחדים הללו וילמדו בבחינת צאי לך בעקבי הצון. לבוא וללמוד את המעשים של רבותינו, של אבותינו, והמעשים הללו, הסיפורים הללו, הם יבואו ויכניסו לנו פרופורציה על החיים שלנו. פרופורציה על החיים שלנו, פרופורציה על מה שנראה לנו. לפעמים אדם כל החיים שלו שוצף וקוצף ורועש וכועס ורוגז, ופתאום מגיע סיפור אחד ונותן לו את הפרספקטיבה על החיים שלו. הרעיון הזה נולד מסיפור ששמעתי לפני כמה וכמה שנים על הרב שמשון דוד פינקוס, זכר צדיק לברכה. הרב פינקוס היה יהודי, אמריקאי, אל שמיים. באחד הפעמים שהוא נמצא שם בארצות הברית, באחד מחופי האוקיינוס האטלנטי, מצלצל טלפון הציבורי שם. הרב פינקוס עושה חסד. הלו, עונה, שלום, מדברים כאן מרדיו זה וזה. האם אתה יודע את הסיסמה שלנו? לא, אני לא יודע את הסיסמה שלכם. או, חבל. האם יש לך סיפור לספר לנו? איזה סיפור אתם רוצים? אז השדרן שואל אותו, מה המוצא שלך? מה אתה? אומר לו, אני יהודי. אומר לו, תספר לנו סיפור יהודי. אומר לו, הרב פינקוס, סיפור יהודי אין לי. אומר לו השדרן, אולי בכל אופן אם תספר תזכה ב-100 דולר. אומר לו, אין לי, ניתק. טוב. ניתק, נגמר הסיפור. אין לי סיפור יהודי. הרב פינקוס, אחרי שהחזיר את השפופרת אל קנה, עצר וחשב, רגע, מה זה סיפור יהודי? עם זקן? עם פאות? מה זה סיפור יהודי? עם כיפה גדולה? מה זה סיפור יהודי? יש כזה דבר בכלל, סיפור יהודי? חשב ומצא. מצא סיפור על הגאון הנודע רבי חיים מבריסק. רבי חיים מבריסק, אחד מראשי שושלת בריסק, היה מפורסם לא רק בזכות הגאונות שלו, התורה שלו, התלמידים הרבים, אלא בעיקר בזכות מעשי החסד. הבית שלו היה פתוח לרווחה ברמה כזאת שהקירות שלו, הקירות של הבית שלו, היו על לוח מודעות של כל העיר. כל מי שרצה שכולם יראו את המודעה שלו, יודע, אצל הרב מבריסק כולם יהיו. אחד הפעמים נכנסו אנשי קהילתו בימים החורפיים של בריסק. הבית של הרב קר. שאלו את הרבנית, נגמרו העצים? למה אתם לא מסיקים את התנור? זה קור אימים, זה קור של אירופה. אמרה הרבנית, כן, אבל הגיעו עניים, ביקשו מהרב, הרב נתן להם את העצים. טוב, באו מילאו חזרת המחסנים, למחרת באו לבקר את הרב, ושוב פעם, קור אימים. כבוד הרב, איפה העצים? או, הגיעו עניים עוד פעם, אני לא יכול לעצור אותם. טוב. הלכו, הביאו עוד פעם עצים, ואז באו ואמרו לרב, כבוד הרב, תשמע, אנחנו לא מממנים כאן את כל העניים. זה התפקיד של הגמ"ח הציבורי, זה התפקיד של בית התמחוי. אנחנו רוצים לסבסד לרב את ההוצאות שלו, כמו שהתחייבנו. אם אתה עכשיו נותן את העצים, זה גזל.
כי אנחנו נותנים את זה רק על דעת שאתה תשתמש. למחרת הם מגיעים עכשיו בטוחים, הרב לא יעבור על גזל, סוף סוף הבית של הרב יהיה חם. נכנסים קורימים. רבנו, נתת את העצים? לא. אז איפה העצים? למה אתה לא מסיק? אמר להם הרב, אם אין לכם עצים לעניים, אם העניים ישכבו הלילה לישון בקור ויקומו לקור, גם אני, הרב של העיר, ככה יהיה. לא ייתכן, לא יקום ולא יהיה, שהרב יהיה במנוחת הנפש, במנוחת הגוף, עם בית מוסק, בית מחומם, והעניים יקפאו למוות. לא יקום ולא יהיה בעירי בריסק. כשראו את זה הפרנסים, לא הייתה להם ברירה. הם היו חייבים לדאוג גם לעצים לכל העניים שבבריסק. למה זה סיפור יהודי? ובכן, יש הרבה אנשים שמבינים שצריך לעשות חסד. יש הרבה אנשים שמבינים שצריך לבוא לעזור למישהו. אבל האם גם אתה תכניס את עצמך למצב האידיאלי שלו? אתה תהפוך את המצב שלו לאידיאל שלך? את המצב הבדיעבן שלו למצב מבחירה שלך? כי לא אי אפשר לעזור? לדוגמה, אדם בא לתת לעני אוכל, ואני מסרב לקחת את האוכל. האם בגלל זה גם אתה לא תיקח את ארוחת צהריים? או שאתה תשכנע את העני עד שהוא ייקח ארוחת צהריים, כי אם אתה לא אוכל, גם אני לא אוכל. כמה אנשים יהיו במחשבה הזאת? כמה אנשים בעולם יהיו בהתבוננות הזאת שהדרך והמושג של חסד, של מחשבה על השני, זה לא איזה לצאת ידי חובה. זה לא איזה, יאללה, עשיתי את המצווה, ריבונו של עולם, תשים לי שם אבי על המצווה. זה החיים עצמם. אני רוצה לספר לכם עוד סיפור. סיפור מזעזע לא פחות מקודמו. סיפור מזעזע על אחד מגדולי גדולי גדולי הראשונים. אחד מגדולי הראשונים נקרא מהר"ם מרוטנבורג. שמו המלא היה רבי מאיר בן רבי ברוך מרוטנבורג. הקיסר רודלוף הראשון לבית הביסבורג היה קיסר נהנתן שלא ידע שובעה. ככל שההוללות שלו, ככל שהבהמיות שלו, הנהנתנות שלו גדלה, ככה היהודים סבלו מנחת זרועו. עוד מיסים, עוד בעיות, עוד צרות, עוד עניינים. כל נתיניו סבלו, אך היהודים סבלו יותר מכולם. בשנת 1284 הטיל מיסים קשים על יהודי גרמניה ועל ערי גרמניה בכללותם. משנת 1285 עד 1286 היו הפרעות הנוראות ביהודי גרמניה. הקיסר ביקש שכל יהודי יגדיר את עצמו כעבד המלך, שהוא ישלוט על אישיותם, שהוא ישלוט על נכסיהם, שהוא ישלוט על בנותיהם. אין ברירה. המהר"ם מרוטנבורג נאלץ לברוח מרוטנבורג, והוא הגיע ללומברידה שבאיטליה. שם זיהה אותו משומד אחד שנקרא קנפיפה, ימח שמו וזכרו, והסגיר אותו לפחה מיינרט מייגרץ, השר של אותו העיר, וביום ד' בתמוז שנת מ"ו לאלף השישי תפסו ומסרוהו לקיסר רודולף. המהר"ם בהתנהגותו הוא פתח פתח לכל היהודים לעשות כמוהו. אוטומטית הכיס של אותו קיסר נהנתן נפגע. כבר אין אנשים שישלמו לו מיסים. את כל חמתו הוציא על מהר"ם מרוטנבורג ושלח אותו לבית האסורים.
שלח אותו שמה לבית האסורים, למגדל אייזנצהיים. מגדל אייזנצהיים היה המגדל שהתפרסם בזכות מהר"ן, ששמה ישב ושקד על תלמודו. זוג תלמידים נשלח למהר"ן לבשר לו שהצליחו לאסוף לו כסף, סכום נכבד שהקיסר דרש בעד שחרור גדול הדור המהר"ן מרוטנבורג. המהר"ן אוטומטית אסר עליהם, אמר להם, המשנה אומרת במסכת גיטין בפרק ד' משנה ו', אין פודין את השבויין יותר על כדד מהן. חז"ל באו וקבעו את הכלל ההלכתי, יש שבוי, לא משלמים יותר ממה שהוא באמת שווה. למה? כי אם אתה תשלם יותר, אתה תפתח את התיאבון של אותו שווה, של אותו קיסר, של אותו פחה, של אותו שר, של אותו עריץ, של אותו שודד. לא משלמים יותר ממה שהוא שווה בשוק העבדים הסטנדרטי. אם הוא מבקש יותר, אל תשחררו אותו. אבל רבנו, התחננו התלמידים, היהודים מוכנים, אנחנו מוכנים, כבר אספנו חלק מהסכום. תחזירו את כל הכסף, לכו לבתיכם לשלום. מהר"ן מרוטנבורג נפטר שם, בבית האסורים. וגם בפטירתו, הקיסר לא הסכים לשחרר את גופתו. 14 שנים אחרי פטירתו, פדה יהודי עשיר בשם אלכסנדר בן שלמה וימפן את גופתו בהרבה הרבה הרבה מאוד כסף. ורק אז מהר"ן מרוטנבורג גופו הקדוש הגיע אל המנוחה ואל הנחלה. הסיפור הזה מובא במסכת גיטין בים של שלמה, רבי שלמה לוריה, בפרק ד' בסימן סמך וב. וההנהגה של המהר"ן הנפלאה מזכירה את מה שאמר רבי עקיבא בעירובין בדף כ"א עמוד ב', כשהכניסו את רבי עקיבא לבית האסורים. אמר רבי עקיבא משהו מופלא, הגיע אליו רבי יהושע עם קצת מים, כיוון שהשומר של בית האסורים תפס אותו ושפך את המים שהוא הביא. אמר לו רבי עקיבא, תביא לי ליטול ידיים. אמר לו רבנו, המים לא מספיקים לך לשתייה, מה תעשה? תוותר על נטילת ידיים. אמר רבי עקיבא, מוטב אמות ולא אעבור על דברי חבריי. מוטב אמות ולא אעבור על דברי חבריי. שמעתם? המוטב אמות ולא אעבור על דברי חבריי זה סיפור יהודי. זה סיפור של ערך של היהודי לחזלנו, חכמנו זיכרונם לברכה. זה הערך היהודי שבעצם כשאנחנו באים לשבח את היהודי בביטול של החיים כדי לקיים את רצון חז"ל, המבטאים את רצונו של האלוקים. זה בענייני מיטה על קידוש השם. אבל יש משהו אחר, יש משהו שנקרא לחיות על קידוש השם. איך חיים על קידוש השם? על כך בסיפור הבא. הגאון רבי זושה מנפולי, קדוש עליון, היה בדור השלישי אחרי הבעל שם טוב. בעל שם טוב היה הדור הראשון של החסידות. אחריו תלמידו רבי דוב בר ממזריץ', שהיה נפטר ביוטט בכסלב תקוף למד ג', ואחריו היה רבי זושה תלמידו ורבי אלימלך ממשיכים את שושלת החסידות. רבי זושה רוב חייו היה בעניות נוראה. הוא היה צריך לחתן את בנותיו. כשהוא הגיע למגיד ממזריץ', רבי דוב בר ממזריץ', לבקש קצת עזרה, הוא לא היה צריך לדבר, הגיש לו 300 רובלים. רבי דוב ממזריץ' אמר לו, זה הוצאות לחתונה של בנותיך. וכך היה. רבי זושה הולך ברגל ממקום למקום, כי סוף סוף דמי נסיעה הרבי לא שילם, אמר זה לחתונה. ותוך כדי גלגוליו ומסעיו חזרה לעירו, הוא נכנס לכפר ושומע בכפר קול ענות, צעקות, בכיות. הוא מגיע ורואה אולם של חתונות, הכלה לבושה. מה קורה?
מה קורה? במרכז הרחבה יש אישה שמתעלפת כל הזמן, מתעלפת, מתעלפת. הוא שואל מה קרה? אומרים, האישה הזאת היא אישה אלמנה. היא חסכה 300 רובלים. היא חסכה 300. לחתונת ביתה. ועכשיו, לפני החתונה היא באה להביא את זה לחתן, זה היה התנאי שהחתן מוכן להתחתן איתה. זה היה התנאי. נעלם לה כל הסכום. וכל פעם שמנסים להעיר אותה, היא מתעלפת. היא זוכרת את זה, היא מתעלפת מרוב צער. כבר שעה אנחנו מנסים, פה הקלה יתומה בוכייה. וכולם לא יודעים מה לעשות. 300, זה סכום עצום. מיד אמר רבי זושה, אני מצאתי. תעירו אותה, מעירים אותה, כן, מה אתה... אמר, כן, אבל אני רוצה לדעת. סימנים. אם זה באמת שלך. כמה שטרות של 100, כמה שטרות של 50, שטרות של 20 אם היה. האישה אומרת, כן, אני יודעת הכל. הוא רושם את הכל, הלך רבי זושה, פורט את הכסף שלו, 300 רובלים, שבא ונתן לו המגיד ממזריץ' ונותן לאישה, אבל, הוא אומר, לפני שאני נותן את כל הסכום, 100 רובלים שלי. מה זאת אומרת? אומרת, תראו, אני נתתי את הרובלים, מצאתי אותם, מצוות השבת אבדה. שליש אבל מהסכום מגיע לי. הייתי יכול לקחת הכל. אני אדם ישר, אדם נאמן, מגיע לי שליש. אמרו לו, מה פתאום? מה, מאיפה הוא המצאת את זה? מה זה, מה אתה ממציא את הכללים האלה? אומר להם, מה זה? כולם יודעים, אם מישהו מוצא את האבדה, 30%, 33% מהסכום, הוא לוקח שליש בשבילו, שתי שליש בשבילו. אמרו לו, מה פתאום? מיד התחילו לחרף אותו, לגדף אותו. אמרו לו, בוא תלך לרב העיר. אמר להם, אין בעיה, ודאי, אני אלך איתכם לבית הדין. ותראו שבית הדין יפסוק כמוני. זה ודאי, זה הדין. צריך לתת... אמרו לו, מה אתה עכשיו? מה אתה ממציא? בקיצור, מחרפים אותו, מגדפים אותו, מבזים אותו. הוא הולך לבית הדין, כל הדרך זורקים עליו עפר, מקללים אותו, יורקים, רשע, מנוול, מושחת. אלמנה, יתומה, אין לך רחמים, איזה מנובל אתה, זה לא שלך בכלל, זה השבת אבדה, אתה לא דתי בכלל, אתה דתי בכלל, אתה... נכנסו לרב של העיר, כן, מה טענותיך? שמעת טענות, אמר לו רבי זושה, מה הטענה שלך? איך אתה רוצה? למה אתה רוצה? אמר, פשוט, מגיע לי. אמר לו, אם זה הטענה היחידה שלך, אתה חייב להחזיר הכל. טוב, החזיר הכל. שלחו אותו עם כמה ביתות צדה לדרך, כמה קללות, חירופים וגידופים, ויצא רבי זושה מאותו הכפר. אותו רב, שהיה גם מקורב לחסידות, כשהוא הגיע למגיד ממזריץ', הוא זכר שרבי דוב בר ממזריץ' מכבד את רבי זושה כל כך, כל פעם שרבי זושה מגיע, הוא קם לכבודו. הוא אמר שכדאי מאוד אולי לעורר את שימת ליבו של המגיד ממזריץ', שהתלמיד שלו הוא לא אדם ישר. לא רק שלא רוצה לקיים מצוות השבת אבדה כתקנה, עוד מוכן לבוא ולהתעלל ולבקש, ולא אכפת לו מאלמנה ויתומה, וסיפר את הכל המגיד ממזריץ', אמר לו המגיד ממזריץ', תראה, את זושינקה שלי, זושינקה, זושלה שלי, אני מכיר אותו. השלוש מאות רובלים זה לא היה השלוש מאות רובלים שהוא מצא, זה שלוש מאות רובלים שאני הבאתי לו לחתן את הבת שלו. טוב. אבל למה הוא אחר כך ביקש את ה... סכום, אין לי מושג. כשהוא יבוא אליי, אני אבוא וישאל אותו. וכך היה. הגיע רבי זושה למגיד ממזריץ', שאל אותו המגיד ממזריץ', אני יודע שהשלוש מאות רובל זה מה שאני נתתי לך. אבל יש לי שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה עשית אחר כך את כל הבלגן? למה אמרת 100 שלך? אם אתה רוצה לעשות מצווה, למה לא בשלמות? שאלה שנייה, מה עם הבת שלך? נתתי לה 300 רובלים. אמר לו, רבי, כשבאתי עם המצווה הזאת, באתי עם ה-300 רובלים, בסקית, ישר שמו במנגינה. ימים על ימי מלך, קבלו את מורנו ורבנו, הצדיק הגדול, המכובד, זושה שבא ועשה במצווה הגדולה של השבת אבדה, החיה נפשות.
אומר, כולם מוחאים לי כפיים, עשו לי שורות, שמו אותי במזרח וכל אחד רוצה לגעת בי, יש לך איזה מצווה, איזה מצווה גדולה, איזה, זה מכבדים אותי, פאפה, מפה, משם. ופתאום היצר הרע תפס גובה, אוהו, איזה גובה הוא תפס. הוא תופס גובה ועוד גובה ומתחיל לנפח לי את האגו, זו שם. מאימות משה רבנו לא היה צדיק כמוך. הרי אני יודע באמת מה אתה עושה, זושה. אתה נותן את ה-300 רובלים שלך. תסתכל, תסתכל, תסתכל. תסתכל איך כל הקהל מכבד אותך כשהוא חושב שמצאת את הכסף ואתה מחזיר השבת, אבל אני יודע את האמת. אומר לו היה שטן, אומר לו היה צדיק, תראה איזה כבוד. אתה יודע איזה קדוש אתה? אתה יודע איך אתה, איזה צדיק אתה? אין כמוך, זושה, אין כמו. אומר, ואני מרגיש שהוא בא ונכנס לי לתוך הלב. אמרתי לו, שטן, שטן, יגער אדוני בך השטן, אני הולך ללמד אותך לקח לכל החיים. אמרתי, אני אעשה את התרגיל הזה, בטוח יהיה. ייתנו לי מכות, ייתנו לי כללות, והשטן ברגע שהוא רואה כללות, בזיונות הוא בורח. הוא לא נשאר. זה מה שעשיתי. אמרתי שאני רוצה 100 מתוך ה-300. המצאתי להם שזה הדין, שזה מה שצריך לעשות. קיבלתי את החירופים, את הגידופים, אבל את הגאווה, את הגאווה שהיצר הרע רצה לדחוף לי אותה בכוח, הצלחתי לשבור. זה נקרא סיפור יהודי. אבל רגע, היה שאלה שנייה גם לרב. מה עם הבת שלך? אומר, רואה, הבת בסדר. כשחזרתי לבית, היא כבר מצאה את זיווגה, הסתדרה גם בלי 300 רובלים. הסיפור היהודי שבזה, זה בעצם כשאדם עושה מצווה, אבל הנשמה שלו הוא מכניס את זה במצווה, כי הוא לא עושה את המצווה כדי לקבל פרס, כדי לקבל כבוד, שיגידו שהוא צדיק, שיגידו שהוא מכובד, שיגידו שהוא... אלא הוא עושה את המצווה לשם שמיים. ואיך עושים את המצווה לשם שמיים? נלחמים בכבוד שנותנים לך. עושים הכל כדי שאתה לא תקבל את הכבוד על המצווה. מרן הרב שך תמיד היה אומר, כל מצווה שקיבלת עליה כבוד, כרטיסייה מנוקבת. אין מה לעשות, כרטיסייה מנוקבת, אי אפשר לעלות לאוטובוס. כרטיס שהשתמשת בו, הלכת, ראית איזה הופעה, אבל הכרטיס הזה משומש כבר, זהו, מנוקב. אי אפשר לבוא ולהיכנס פעם שנייה, מבחין. אבל זה בעצם המחשבה של יהודים, שאומנם הם גדולי ומאורי עמנו, אבל הם עמנו, הם שייכים לעמנו, לעם ישראל. הסיפורים הם רבים וארוכים ועצומים, אבל השאלה איך אנחנו נבוא ונלמד מכל הדברים הנפלאים הללו. האם אנחנו נבוא ונשים לב ונגיד, סיפורים יפים, סיפורים מושלמים, אבל אנחנו רחוקים? או אנחנו נגיד, הלו, הלו, הלו. אנחנו יכולים ללכת בדרכם של רבותינו. אנחנו יכולים לבוא וללכת ולהסתכל על החיים מתוך משקפיים תורניות, רבניות, יהודיות. המכנה המשותף של כל הסיפורים זה שיש כאן יהודי שמהביל את ענייני העולם הזה, הופך אותם להבל ובוחר להתקדש ולהיטהר בענייני העולם הבא, בקיום התורה, בקיום המצוות, באהבת הקדוש ברוך הוא, באהבת התורה, באהבת עם ישראל. זה יהודי. יהודי יודע שכשהוא נשלח לעולם הזה, הוא נשלח לכאן בתור שליחות. השליחות שלו זה לפרסם את שמו יתברך, להאדיר ולהלל ולשבח ולפאר שם השם ברוך הוא. לפרסם אחדותו בעולם. כל שאר הדברים, ענייני כספים, ענייני ביזנס, כל שאר הדברים, הם לא מטרה, הם אמצעיים. אמצעיים. מה זה אמצעיים? או אפשר על ידי כסף לעשות מצוות, אפשר גם ליהנות, אפשר לשמוח, צריך בית בסדר כדי לגור, ילדים, הכל זה אמצעי. אבל המטרה והתכלית של כל אחד ואחד צריך להיות ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. להגדיל ולפאר את שמו של הקדוש ברוך הוא, וזה נבנה מהרבה הרבה מעשים קטנים. פה זה נבנה מזה שהתגברת על הכעס, פה זה נבנה שהתגברת ולא הרסת את השלום בית שלך, פה זה נבנה מזה שאתה יושב עוד דקה עם הילד ולא סתם נותן לו סתירה, אתה מסביר לו, מחנך אותו לדרך הישר, פה זה נבנה שהתגברת ועצרת בלשון הרע, פה זה נבנה בכל אחד והסיפור שלו. כל אחד נבנה, כל אחד בונה את היהודי שבתוכו.
שזה לא יהיה אותו יהודי, אותה נשמה, כמו שהיא נכנסה, שככה היא תהיה. לצערנו הרבה, הנשמה נכנסת תאורה ויוצאת תמאה אצל חיים המאה אנשים. אלא אנחנו צריכים להפוך אותה ליותר תאורה על ידי עולם המעשה. עולם המעשה פירושו, כאן עם המעשים שלנו, אנחנו מנקים ומצחצחים את הנשמה והופכים את הנשמה לכתר. כתר יתנו לך, השם אלוקנו. לבוא ולהראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שלחת אותי כאן לעולם הזה. שלחת אותי כאן לבוא ולהגדיל ולפאר את שמך יתברך. כתר יתנו לך, השם אלוקנו. כתר וגדולה על ידי זה שיהודי יודע שיש עליו השם אלוקיו, שהוא זה שמנהל את העולם, הוא זה שמפרנס את העולם, הוא זה שזן ומפרנס לכל, הוא זה שמשגיח בהכל, הוא זה שגורם להכל, הוא עילת העילות וסיבת הסיבות ולית אתר פנוי מיני. אין מקום בלי בורא עולם, בלי מציאות בורא עולם. וכשאדם מבין את זה וחי את זה ומתייחס לזה בצורה הנאותה, מה הוא מקבל? הוא מקבל כוחות אלוקיים. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אתה בני ישראל אשר בך התפאר. אתה הבן שלי, אתה הולך בדרך שהתוויתי, ולדבקה בו והלכת בדרכיו. כשאתה יהודי, אתה בעצם מפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בכל תהלוכותיך. ויהודי אמיתי זה לא אחד שמנסה לחפש כמה שיותר ליהנות מהחיים, כמה שיותר לבזבז את החיים על הנאות, אפילו כשרות. יהודי זה אחד שמכיר את תכלית החיים, יודע בשביל מה הגיע לעולם, ויודע גם במה לבחור. יהי רצון שאנחנו נהיה יותר יהודים, ואם השיעור הזה עזר אפילו לאחד או אחת להיות קצת יותר יהודים, במחשבה, בדיבור ובמעשה, זכינו. בשורות טובות.